אחותי היקרה, היום התאריך 19 או 18? 18 לחמישי 2019, 6:05 בערב. אנחנו מאוד רוצים שתתעוררי, ודי נמאס לנו שאת ככה. זה לא קל לנו, יש לך פה חברים שבאו לראות אותך. אז הנה, אתי פה, דליה היקרה, מנהלת הכי הבוסית הכי תותחית שיש, ענת המקסימה, חן, אני פה. רגע, וגם סלי. היי בלוש, תעוררי כבר. יפה, רק ומאיריקו כנראה נעלם. הוא הלך לדוד שלי כנראה. כן, אוקיי. אז אנחנו מקווים לטוב, אנחנו רוצים שתקומי, ונראה תכף נראה מה הרופאים יגידו. ואיך עבר לך היום, אני יודעת שהיום לא היה משהו. תקומי, אני כבר חסרת מילים. תקומי, חסרה לי מאוד. אין לי מי לשיר קריוקי בשבת, תקומי כבר. תקומי, אין לי מי לשיר בבוקר, אין לי מי שיגיד לי, די קרצייה, תקומי, מספיק כבר. קודם שתרגיש טוב. לא, שתקום, אני רוצה שהיא תשאיר איתי. ובלילות אני מגלה את הגוף שלה, נותן לך הכל, גם חלומות שלא חלמנו. אז רק תתני לי עוד דקה שלא אשכח. תקומי, טוב? אני לא מבקשת הרבה, תקומי, תחייכי, תצחקי, תרקידי כמו שאת יודעת. תראי להם שאת חזקה, ואת יודעת שאת חזקה. תקומי יפה שלי.